החודש החל יישום חוק הפיקדון, אשר מנחית מכה נוספת על מבקשי המקלט מסודן ואריתריאה. החוק מחייב את המעסיקים להפריש 20% משכרם של אותם עובדים לקופת פיקדון, כאשר את כספם יקבלו בחזרה רק אם יעזבו את הארץ. אנחנו, המסעדנים, המעסיקים, אנחנו ניקח את ה-20% האלה ונעשה את העבודה המסריחה של המדינה הזאת, ואני, מרב, אזרחית מדינת ישראל, אמורה לקחת את הכסף הזה ולשים אותו בנדבג? איפה? איפה זה יכול לקרות את הדבר המטורף הזה? באיזה עולם תקין? הם עשו לנו חולות, עשו לנו, דחסו אותנו, רצו לגרש אותנו, בשום דבר שלעזר להם. בהתחלה הייתי אוהב את העבודה, כי הייתי מקבל משכורת, ועכשיו לוקחים לי 20%, מה שווה זה? התחילו כבר לקחת את הכסף שלי מחודש הזה. אני משלמת לבד, פלסטר דירה, גן ילדים, נסיעות, אוכל, אז לקחו לי. לפני אני עוזבת את המדינה, אני מתה עם ילדים שלי. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? בין המפגינים היו גם מעסיקים מענף המסעדנות, שמחו על הצעד חסר התקדים, בו המדינה הפכה אותם למוציאים לפועל של חוק שנועד להקשות על עובדיהם. אנחנו רוצים לדבר אליכם, אנשים שאנחנו כבר עובדים איתם 10 שנים, שעוזרים לנו להצליח, שמציירים את התמונה של המסעדנות בישראל בצורה טובה ויפה וחרוצה. אנחנו רוצים להגיד לכם שאנחנו איתכם. אז עכשיו הם מנסים לקחת לכם כסף מהכיס, ולקחת לנו כסף מהכיס, כדי שלא נוכל להעסיק אתכם, ואז כאילו תצטרכו לנסוע מפה. וזה גם לא חיסכון לעובד, זה לא פנסיה, זה לא לרווחתכם, זה לא דאגה לעתיד שלכם. זה פשוט גזל ושוד ועוול, ואני כאזרח מדינת ישראל פשוט מתבייש בחוק הזה. בקרוב יבוא גירוש, לא מהיר על ירוש, בקרוב יבוא גירוש. האצבע מאשימה לאנשים כמוך. בחודשים האחרונים אספנו לצורך עתירה לבג"ץ נגד החוק הזה עדויות ממבקשות מקלט, חלקן קורבנות למעשי זוועה במדינות מוצאן ובמחנות העינויים בסיני. הן מגדלות בארץ ילדים לבד, הן מתפרנסות מימים ארוכים של עבודה קשה, במשרות לא יציבות, בשכר רעב, ללא יותר עבודה ובלי שום תמיכה של המדינה, כי המדינה לא תומכת, אלא רק מוכנה להעלים עין מזה שהן עובדות.